הכירו את משפחת ישראלי. בקרוב הם יעברו תהליך מורכב. כאשר סבא ישראלי ייכנס למחלקת השיקום בבית החולים הרצוג בירושלים. המשפחה והמטופל מגיעים למחלקת השיקום ללא ידע מקדים על תהליך השיקום. בשל כך, הצוות הרפואי והרב תחומי מקדיש זמן יקר למשפחת ישראלי ועוד משפחות רבות. לצורך הסברים ותמיכה הגוזלים זמן יקר מעבודתם. לצורך כך, פיתחנו סדרת סרטוני אנימציה שיקלו על צוות בית החולים ויעניקו את הכלים ומידע למטופלים ובני משפחותיהם לעבור את התקופה המורכבת הזו בבריאות ובקלות. תהליך העבודה כלל רעיונות עם הרופאים, אנשי הצוות, המטפלים והמטופלים בבית החולים. לאחר איסוף המידע הצבנו מטרות, כתבנו תסריט ויצאנו לדרך. בנוסף לסרטון הסבר על בית החולים, בחרנו להתמקד בשני תהליכים מרכזיים בבית החולים, שיקום נוירולוגי ושיקום אורתופדי. פיתחנו לכל תהליך סרטון לעצמו, כאשר כל צופה יבחר איזה תהליך הוא או בן משפחתו עוברים. הסרטונים ישמשו את בית החולים לעוד שנים רבות, ויאפשרו לרופאים ואנשי הצוות להתרכז בעבודתם השוטפת, ובעיקר יעניקו למטופלים ובני משפחותיהם מידע על אופי השיקום והמשך השיקום בבית לאחר השחרור.